שלום לך. וברכה. היום יום ד', כף ד' בטבת, תשעים סמך ח', 2 בינואר 2008. שמי חנה גולדברג, ואני נמצאת ברעננה, בביתו של מר מקס מקסימוב, ניצול שואה, לצורך תיעוד סיפור חייו. הצלם יוסי לוי. בבקשה, מקס. שלום לכם. שמי מקסימוב מקס. מקס על שם סבי, המנוח מקס, מרקוס, ואבי בוריס על שם סבי מקסימוב, ממקס. היות ובבולגריה היו מקובלים שלושה שמות, גם ברוסית זה ככה, אז שמו היה בזמן המלחמה, הוא השתתף במלחמת העולם הראשונה, בוריס מרקוב מקסימוב. אני נולדתי בסופיה בבולגריה ב-26 לאוגוסט שנת 23. בסופיה, בירת בולגריה. הייתי בן ראשון, בן שלושה ילדים, אחריי נולדות שתי אחיות. ואבי היה באותה תקופה פקיד, ואמי הייתה עקרת בית. אבי היה יהודי אשכנזי, מפני שסבי וסבתי היו מרומניה, ספק בסרביה, לא הצלחתי להבין בדיוק את המקום. ואמי הייתה למעשה בת של אמא אשכנזיה, פולניה, ואבא ספרדי טהור, צמח. מה היה שמה? אסתר צמח. עכשיו, לכן כששואלים אותי לאיזה עדה אני משתייך, קשה לי לקבוע, כי אני שלושת רבעי, אפשר לומר, אשכנזי ורבע ספרדי, אבל בעיניי ובתודעתי אני למעשה שייך לעם ישראל, לעם היהודי, ושתי העדות באותה מידה יקרות לי, ואני מעריך את הפולקלור של שתי עדות באותה מידה, ונהנה מהפולקלור הזה גם באותה מידה. ככה שאני יכול להגיד שאני, ברוך השם, פטור מן ההשתייכות ומהשנאה והקינה של עדה אחת כלפי השנייה, ואני חושב את עצמי כיהודי לכל דבר, בכל המובנים. יפה. עכשיו, נולדתי בסופיה, ושם התגוררנו למעשה עד גיל 12, כשאבי קיבל עבודה בעיירה קטנה סמוך לסופיה, פרניק שמה, הייתה עיירת קורים, במרחק של 30 קילומטר מסופיה. זה בגיל 12? בגיל 12. ועד גיל 12 כשהייתם בסופיה. איפה גרתם? האם בשכונה? אנחנו גרנו עד גיל 7 בכל מיני מקומות בשכר דירה, ואחר כך אבי המנוח בנה בשנת 31, כשהייתי בן 7, 8, בית קטן בפרברי העיר, במקום הכי מקסים שהיום, זה נחשב הכי יקר בסופיה, מפני שהוא על גבעה נמצא, ומשקיף אל מצד השני אל הער ויטושה שנמצא במרחק 5 קילומטר משם. זה ער שגדלתי עליו בו, זאת אומרת בטיולים כמעט כל שבוע נסענו לשם עם אבי שהיה תייר ידוע ושני בני דודים שלי, ולכן זה טבוע בדמי הטיול תיירות. ובמה עסק אביך? אבי היה פקיד כל השנים האלה עד לגיל 12, ואז הוא קיבל תפקיד של מנהל בית החרושת הכי גדול בבולגריה לזכוכית, לייצור זכוכיות בפרניק, לכן אנחנו עברנו לשם, ושם הוא עבד עד לשנת 41-42, על זה אנחנו נגיע, אני ארחיב את הדיבור אז.
לכן עברתי גם כן לבית הספר בפרניק, שם סיימתי בגרות בשנת 42. על התקופה הזו אפשר לציין שלמרות שבשנת 39, ראשון לספטמבר, נפתחה מלחמה בין גרמניה לפולין, ואז גרמניה התחילה להתקדם לעבר ברית המועצות, היחסים שלי עם כל הבוגרים, היות והייתי הילד היהודי היחידי בגימנזיה של למעלה מ-1,000 תלמידים, היו 2-3 בנות יהודיות, אבל היהודי, הבן היהודי היחידי בכל הגימנזיה הזאת הייתי אני. הרגשתי מצוין, ואפילו בשנת 41 ו-42 כשסיימתי, כשכבר היו הרבה תנועות נוער פשיסטיות בין הבולגרים, תמיד נמצאו מצד השני בחורים עם תפיסה פרוגרסיבית יותר אשר היו נגד הפשיזם, ואף פעם אף אחד לא אמר לי מילת גנאי בתקופה הזאת, אפילו בין הבחורים שלמדתי איתם בכיתה אחת. ואלה הבחורים המתקדמים יותר, תמיד ליתר ביטחון, תמיד היו סביבי, אף פעם לא הרגשתי איזושהי אפילו רצון של התנפלות או נקמה או משהו אחר. וכשהיית בסופיה, גרתם בשכונה יהודית או בין יהודית? לא, לא, דווקא לא, היינו בפרברי סופיה, שלא היה אף יהודי, רק בן דוד שלי, הדוד שלי עם אבא קנו שני מגרשים אחד על יד השני, בנו שם שני בתים קטנים, והיינו מוקפים, דווקא בשכונה היינו מקדונית, והרגשנו כל כך טוב עם כולם, היו גם בולגרים אבל גם מקדונים, ואנחנו עכשיו נזכרנו שכשהיה הפסחה שלהם, כשהייתה, זה שבוע אחרי הפסח, אנחנו היינו מקבלים, היה נועל ונועג לצבוע ביצים ולעשות עוגות גדולות בשם קוזונק. אז אנחנו, היו לנו דווקא בתור משפחה יהודית הכי הרבה ביצים והכי הרבה קוזונקים, מפני שכל השכנים היו מביאים לנו. ככה שרק זיכרונות טובים יש לי מאותה תקופה. ובגיל 11-12 לפני שנסענו לפרניק, אבא התחיל לקחת אותנו עם שני בני דודיי לויטושה, זה היה במרחק 5 קילומטר מסופיה. הלכנו ברגל מפני שעדיין לא היו אוטובוסים, זה היה בשנת 33-4. והכרנו את הערים והתאהבנו בערים עד עצם היום הזה. עכשיו, בפרניק התחלתי בגיל 12, גם שם לא היו שום, כפי שאמרתי, התקלויות או ככה ביטויי של איבה. גמרתי ב-42, סיימתי את התיכון. קיבלתי תעודת בגרות. 42 בעצם זה כבר היה במלחמה. איך נודע לכם על המלחמה? עכשיו. כאילו מה? זהו, פה מתחילה כבר הפרשה ששונה מהפרשיות שבאירופה. באו גרמנים והתאכסנו בעיר, בפרניק. באיזה שנה, אם אתה זוכר? 41 נדמה לי. ועד 41? מה? עד 41 לא, מ-39 עד 41 לא היה שום דבר מיוחד, לא. המשכנו ללמוד. והם באו והם ככה ממש עשו להם מחנה במרכז העיר, בכיכר הגדולה בפרניק. ואנחנו הסתובבנו חופשי ביניהם. ואפילו שוחחנו איתם, ואבי היות וידע גרמנית, היו באים לפעמים קצינים גרמנים הביתה, כי ידעו שהוא מדבר גרמנית,
והיו היינו ביחסים די קורקטיים. והם ידעו שאתם יהודים? אינני יודע, לא זוכר ששאלתי אותו, ובאמת שאני לא רוצה להגיד דברים שאני לא בטוח בהם. אתם ממשפחה? שמו היה דווקא בולגרי, בוריס מקסימוב. ואני זוכר שהפועלים בבית החרושת, היות הוא היה איש גבר גבוה, יפה, בלונדי, בניגוד לדעה הקריקטוריסטית של היהודים, אז תמיד התווכחו הפועלים איתי ואמרו, מה אתם יהודים? אתם לא יהודים, אבא שלך, יכול להיות שאתה יהודי, אבל אבא שלך בולגרי, זה לא יכול להיות שהוא יהיה. האיש גבוה, קצין לשעבר, גבר לעניין, והיו שם 15 משפחות יהודים, היינו מעורים ביניהם, היו לי חברים גם יהודים, אבל גם בולגרים, והרבה פעמים הייתי נוסע עם פועלים מבית החרושת, אפילו לצייד בתוך הכפרים שלהם, ללא שום פחד. זה היה ב-41, 42. אמרת שבגימנסיה אתה היית היהודי היחיד? בגימנזיה. כן, אז איפה היו נגיד הילדים של שאר המשפחות היהודיות? כמה מהם לא למדו הלאה בתיכון, אני מדבר על התיכון. וכמה מהם למדו בסופיה בבתי ספר מסחריים ואחרים. לא הייתם דתיים או שומרי מסורת כמו ש... לא היו. יחד עם זאת אני חייב לציין שכשאני, אני לא יודע אם זה לא יפגע ב... מה שאתה רוצה. בתדמית שלי, לאור המקום שאנחנו מדברים עליו שהם משתייכים לו, אבל יש לציין בכל זאת דבר שאני מדגיש כל פעם. הבולגרים לא היו אף פעם דתיים, אני לא פגשתי צעירים עם כיפה בסופיה, ולא היו גם כן בתי ספר מעל לגיל 13, יהודים ומסורתיים, עם כיפות, לא ראיתי בנים בגילי, וגם מבוגרים יותר. אבל מצד שני, העלייה היחידה שבשלמותה עברה, עלתה לישראל ב-49, 89, היו דווקא בולגרים, זאת אומרת, יהודי בולגריה. זאת אומרת שיכול להיות בן אדם ציוני מבלי להיות דתי, לדעתי. בהחלט. אני מסתייג. ובכן, וציונים טובים היו כל התנועות, היו ציונים כלליים, היו השומר הצעיר, חזקים מאוד, מכבי, מה שאת רוצה. והשתייכת לאיזה תנועה? בבקשה, תמונה, אין לי, אני לא השתייכתי דווקא מפני שבפרניק לא היו. היו רק 15 משפחות יהודים, אבל יהודי הייתי תמיד, ופותח סוגריים על מנת להמחיש את זה, הייתה לי חברה בולגריה מגיל 10 או משהו כזה, וכשהתבגרנו קצת היא אמרה אולי תישאר כאן כשהתחילה העלייה, אמרתי לה אני יהודי אני צריך לנסוע לפלסטינה. אז היא אמרה, חבל, אבל כך זה נשאר, ואנחנו נשארנו חברים עד היום הזה, ועד היום הזה אנחנו מתכתבים, וכשאנחנו נוסעים לבולגריה, תמיד אני מבקר אצלה, שנינו כבר לא ילדים, שנינו מעל לגיל 80, וכולי. עד 120. עכשיו, הלאה, אנחנו הגענו לתיכון. עכשיו, מיד אחרי התיכון, שלושה ימים אחרי זה, כבר הייתי צריך לנסוע, היה 42, 12 ליולי 42, הייתי צריך לנסוע למחנות עבודה, מפני שקיבלתי לפני שהבגרות, קיבלתי תעודת בגרות ב-12 ליולי, כמה ימים לפני כן קיבלתי קריאה, צו קריאה למחנות עבודה. לפני זה, סיפרת שהיו הגרמנים שבאים אליכם הביתה. זה היה לפני שקיבלת את הצו קריאה? כן, ב-41. ואיך השפיעו, מה עשו שם הגרמנים? איך הם שינו או לא את אורח החיים של האוכלוסייה המקומית? אי אפשר להגיד. יחד עם זאת צריך להודות בזה שהממשלות התחלפו ובאו ממשלות פשיסטיות.
לאט לאט התחלפו, היו דמוקרטים וכל מיני אחרים, התחלפו ובאו ממש ממשלות פשיסטיות, אשר ראש הממשלה שלהם בשנת 43 היה פרופסור פילוף, ארכיאולוג ידוע, קצרו אותו בראש אחרי 9 לספטמבר כשנכנסו לבולגריה הרוסים. עכשיו בואו נתקדם קצת. אז קיבלת את הצו למחנה עבודה, למחנה כפייה? כן. אוקיי. משנה, ועבד... מה זה? תספר קצת מה... ובכן, ובכן. אנחנו נסענו לשם, היינו כמה קבוצות. מי שלח את הצו? הממשלה. הממשלה. לא זוכר כבר. אוקיי. היו כמה קבוצות, אנשים מבוגרים בני 30 ו-35 ו-40, ואולי קצת יותר גם. ואנחנו הצעירים הבאנו קבוצה של 20-25 צעירים שכולם קיבלו את תעודת הבגרות שלהם כמה ימים לפני כן. Okay. תמיד בכל בולגריה כולם קיבלו את תעודת הבגרות ב-12 ליולי, והיינו קבוצה אחת שרק צעירים מכל מיני מקומות. רק יהודים או לאו דווקא? רק יהודים. ורק גברים או גם נשים? רק גברים. רק גברים, רק יהודים. לקחו אותנו לאיזשהו מקום בהר הרודופים. אני ארחיב לגבי התקופה הזאת הראשונה, אחר כך ליתר המקומות שאני הלכתי, לקחו אותי כבר, זה לא היה כל כך מעניין. ושם למעשה אנחנו עבדנו עד לדצמבר, חצי שנה. עכשיו, המקום הוא גבוה, 1,500 מטר, אפילו יותר. היינו צריכים לעשות, להרחיב כבישים. לא היו קומפרסורים, לא היו מכונות משוכללות של עיבוד הכבישים. אנחנו היינו, אני עם בחור שהיה בדיוק כפול בגילו ממני, בן 36, מאוד התאמנו איכשהו אחד לשני, התחלנו לעבוד בתור זוג. אחד היה מחזיק את האזמל והשני היה מכה עם הפטיש, אחר כך היינו מתחלפים, היינו עושים בורות עמוקים של כמה מטרים ושם היו מטמינים את הדינמיט וככה היו מפצצים את הסלעים ואנחנו בצורה כזאת הרחבנו את הכביש. ואיפה לנתם? עכשיו, אנחנו ישנו שם במקום שקשה לתאר. זה היה זה עובור. קודם כל זה היה מרוחק מהמקום ש... ודאי, בתוך ההר. מסביב היה מקום מקסים. יערות של, של עצי מחט, רק עצי מחט כי זה היה גבוה. ובבוקר הייתה סלנה, איך קוראים לזה בעברית. זה לא טל, זה משהו, טל אבל כפו. כפור. כפור. כן. בצורה כזאת אנחנו הגענו לשם, היה רק איזשהו נחל קטן, הכניסו אותנו לתוך, אתה יכול לקטוע כאן כי אני צריך להיזכר מה השמו שהיה? מבנה של... של המקום הזה שישנים, ישנות הפרות. רפת. רפת, תקטע את זה. הכניסו אותנו לרפת, למעלה, איפה שהקש, שם הלכו המבוגרים מפני שהם יותר מפונקים. אנחנו נשארנו למטה, היו רק מחיצות בגובה של מטר בשביל כל פרה. עכשיו, אנחנו לא יכולנו לישון שם, אז הלכנו לאיזשהו מקום שהיו חותכים עצים. יש לזה גם שם מיוחד. מנסרה? מנסרה. ולא נתנו לנו את הלוחות, נתנו לנו את הקצה של הקרש, okay. כך שהוא היה עגול מצד אחד, אז שמנו אותם לרוחב המחיצות האלה. על זה הלכנו וכתפנו עלים של עצי מחט, פשוט עלים של עצי מחט, שמנו אותם על זה, okay. וככה ישנו. והמזל שהדוד שלי לפני שנסענו
קנה לנו שני שקי שינה, ואנחנו היינו היחידים שהיו לנו שקי שינה לפחות, מפני שהיה קור כלבים שם. וככה אנחנו חיינו. עכשיו... זה גם אבא שלך היה במחנה? לא. על זה אני אדבר עוד כלפי. אני משתדל ללכת בצורה כרונולוגית. אוקיי. היינו מתרחצים, היה שלג, ובכל זאת היינו מתרחצים, כבר באוקטובר, נובמבר היה שלג, ומה אנחנו עשינו? גם דבר אחר שעשינו, תעסוקה אחרת, כשכבר אי אפשר היה למעלה לעבוד, אז היינו שוברים עם פטישים אבנים כדי לעשות מצע לכבישים. עכשיו, כל האבנים הגדולות היו מכוסות בשלג, היינו צריכים לפנות את השלג עם הידיים, לשים את האבנים אחד על השנייה ולשבור אותם בצורה כזאת. לא היו מכונות לפיצוץ סלעים. מי שמר עליכם במחנה? היה פלפל אחד, זה בעברית זה... שומר? לא שומר, פלפל זה למעשה... זקיף, חייל? חייל, אבל רב סמל, בואי נאמר ככה. Okay. רב סמל, זקן בין 60 ומשהו, שהיה צועק עלינו כל הזמן, והיה גם כן סרן אחד, גם כן במילואים, גם מבוגר עוד יותר, שהיה מפקח מלמעלה כאילו, ממונה על כל המחנה. וכמה הייתם במחנה? זה היה המחנה. עכשיו, כמה קילומטרים מאיתנו הייתה קבוצה אחרת, מחנה אחר, שהם עברו בקטע, עבדו בקטע אחר. ובערך כמה אנשים בכל מחנה? בכל מחנה היינו נניח 4 קבוצות, כבר ב-80, 100 איש, משהו כזה. כל כלבים, כדי שלא נתפוס קינים, היינו מתרחצים עד חצי גוף בתוך הנחל הזה שמסביב היה שלג. אבל לא הייתה ברירה ואנחנו לא, עמדנו על כך שלא לתפוס קינים, היו הרבה במחנות אחרים שתפסו קינים. וכך חיינו, לא קל זה היה, בסביבות חצי שנה, ואז חזרנו, מפני שאי אפשר היה לעבוד גם כן, הביתה, וכעבור כמה חודשים שוב יצאנו למקומות אחרים, ואחר כך למקומות נוספים, בכל דרום מערב בולגריה, זה היה בעיקר. עכשיו, באוקטובר, 3 חודשים אחרי שאני כבר הייתי שמה, קיבלתי הודעה שאבא לקחו אותו הפשיסטים כמשתף פעולה כאילו עם ארצות המערב ושלחו אותו רחוק רחוק בערים איפה שלא היה אפילו כביש לבד בין האנשים שם שגרו שם והיו מגיעים לשם רק עם חמורים. עכשיו, הוא לא היה רגיל לזה, הוא לא היה רגיל אפילו להתגלח, אז ביקש שאני אשלח לו מכשיר גילוח, מפני שהוא לא ידע גם להתגלח לבס, אז אני הסברתי לו במכתב איך להתגלח, אבל היה יתרון אחד לכל זה, ששם לא אכלו בשר, רק היו... צמחונים? לא, לא צמחונים. היו רק ברכות לפעמים המילים, כבשים, ואז הוא שתה רק חלב ויוגורט. את הכבשים הם לא אכלו? לא, מפני שזו הייתה פרנסתם. ואלה היו פה מצים. למה הוא לא ידע להתגלח? הוא פשוט גילחו אותו? תמיד הוא היה... לקחו אותו, לקחו אותו. אבל ידעו שהוא יהודי. לא, אבל היה לו תמיד זקן או שהוא פשוט... לא, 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 הוא היה מתגלח אצל אצל הספר? ספר. ככה היה רגיל כל השנים. אוקיי. ושם הוא, הייתי שולח לו את זה וספרים. זה הדבר היחידי שהוא ביקש. וכשחזר היה ב-10 שנים יותר צעיר. למה? מפני שהוא היה למעלה בערים, באוויר צח, ולא אכל בשר. ובכל זאת היה איזשהו שקט מסוים
בחיים האלה שם. ומה, בינתיים, איך אימא שלך הסתדרה כשהייתה לבית? אל תשאלי. והאחיות שלך? אנחנו בינתיים, אני באפריל 43, תפסתי התקפה של... של תוספתן, נדחו אותי, הדוד שלי שעדיין היה בסופיה טיפל בי, ואחרי 40 יום אחרי זה כבר היינו צריכים לנסוע, כבר לפנות את סופיה להרי שדה, זה היה כבר שלב נוסף בהרעת המשטר, הרעת המצב של היהודים בהתאם למשטר שדרש את זה. אז אני כבר 40 יום אחרי זה הייתי צריך לפרק את כל הארונות וכל המזנונים ואת הכל, וזה נדמה לי נפתח לי, שוב שכבתי שבוע. בסופו של הדבר נסענו עם אמי ושתי אחיותיי שהיו קטנות לברקוביצה, עיר, דווקא עיירה נחמדה קטנה, עיירת נופש בבלקן. בלקן המערבי. ושם ביוני הגיע אבא לאחר ששחררו אותו, והשתלבנו שם בתוך החברה, היו גם כן כמה משפחות יהודיות שם, ובראשון, לא, כן, ככה היינו את כל 43, כל השנה היינו שם, ואחר כך ב-44, איזשהו חבר של אבא, גוי, שבינתיים התבסס ופתח בית חרוש לזכוכית, והוא היה צריך את אבא לנהל את העניינים. מצא קשר עם אבא, נסע לסופיה, עשה את כל הפעולות הדרושות, כדי, כי זה לא היה אפשרי בתנאים האלה. כל כך לא היה קל. אז הוא הצליח להשיג לנו העברה משם, מברקוביצה, לגברו, העיר התעשייתית הגדולה בבולגריה, בתוך הבלקן גם כן, הבלקן המזרחי. ולקח אותנו, זה היה משהו שהרבה גויים לא עושים, והעביר את כל המשפחה, יחד עם האמא, עם כל המשפחה, גברובו, ושם אני, אבא ואני עבדנו, התפרנסנו בכל זאת, ושם נשארנו עד ל-9 לספטמבר, כשב-8 לספטמבר בערב, אני הייתי בעיר, הגיעו הרוסים, צבא ברית המועצות, דרך דוברוג'ה, הגיעו... איזה שנה? בבקשה? איזה שנה? 43, 9 לספטמבר. אבל הרוסים הגיעו ב-8 לספטמבר בערב לשם. היו יריות, אנחנו נשארנו בחיים מפני שהכדורים עפו על ידינו, אנחנו היינו במרכז העיר. נכנסנו למשטרה, עזבו אותה כבר הפשיסטים, הוצאנו רובים, התחלנו לצחק עם זה. למחרת היום כבר הכל היה נגמר. ואבא קיבל ב-10 לספטמבר או ב-9 לספטמבר דרך הרדיו קריאה מיד להגיע לפרניק על מנת לתפוס שוב את ניהול בית החרושת, מפני שאת המנהל הקודם גם כן קיצרו בראש. ואז אנחנו שוב חזרנו לפרניק ב-44, אפילו בסוף 44, כן. והתחלנו בחיים הנורמליים לאט לאט. לא ציינתי שכשהיינו צריכים לנסוע להרי השדה, לברקוביצה ועוד משהו אחר, היינו צריכים לחסל את כל הרהיטים, כל הרהיטות של הבית. מסרנו את זה למכרים בולגרים, שאחר כך הזדירו לנו את הכל, ואפילו אם משהו קרה, משהו נשבר, משהו קטן, ביקשו סליחה מאיתנו. וזה גם כן צריך לציין לשבח. ואבא התחיל לעבוד בבית החרושת, אני התחלתי גם לעבוד, עבדתי כמה שנים ככה, עד שנתושש,
היינו לגמרי בלי כסף. במה אתה עסקת? בברקוביץ לא ציינתי שעברנו גם כן הצעירים, ועבדנו למחייתנו, כי לא היה לנו כסף בכלל. מה עשיתם? מה שידענו לעשות, עשינו כבישים. חפרנו תעלות, עשינו כבישים, כל הצעירים. אגב, שם הכרתי את אשתי הראשונה. עכשיו, אחרי 44, כשחזרנו כבר לבולגריה, לסופיה, אבא התחיל לעבוד, אני התחלתי לעבוד. כבר היית נשוי? לא, הייתי בן 20-21. זאת אומרת, הכרת את אשתך שם? אני אגיע לזה. אוקיי. והתחלנו לעבוד ולהתבסס קצת, פשוט לא היה לנו גרוש הנשמה, והחזירו לנו את הדירה, את הבית, והתחלנו לגור שם. האחיות התחילו שוב ללמוד, מפני שהם הפסיקו את הלימודים בכלל, אני לפחות גמרתי תיכון, הם לא הספיקו. וב-47 אבא ראה שהעלימו את התעשייה בבולגריה. אבא ראה שזה לא בשבילו כבר, כי הגבילו אותו, הוא היה רגיל לנהל את כל העסק, זה היה עניין של 400 פועלים, זה לא היה דבר קטן. והוא ראה שזה לא הולך, אז עבר למקום אחר לעבוד בקוסטנר, בעיר קטנה, גם כן על יד סופיה. ואז אנחנו, אני רציתי כבר להמשיך ללמוד, החלטתי שאני חבר בולגרי דווקא, נתן לי רעיון לנסוע לצ'כיה, הסכמתי, קיבלתי את האישורים, ונסענו לפראג ב-48. תחילת 48, עם החבר, שם הסתדרנו איכשהו, היה ג'וינט, קיבלנו סטיפנדיה. חבר בולגרי. בפראג, בצ'כיה. כן, החבר שנסעת איתו. בולגרי גוי. בולגרי גוי. כן, אנחנו עוד נתראים איתו גם כן, כשאנחנו נוסעים לשם. והמשפחה המשיכה לחיות ככה בצורה כזאת, אני למדתי שם. בראשית 49, עכשיו הקומוניסטים מצאו את אבא כאויב העם, ובזמן שקוראים הפאשיסטים, עכשיו הקומוניסטים, ושלחו אותו לפלבן, עיר בצפון בולגריה, והוא היה כבר סף התמוטטות, למרות שהיה גבר מאוד חזק. והוא אמר לי, אם אתה לא היית בא ואני חזרתי מצ'כיה לשבועיים כדי לעזור להם עוד פעם לאסוף את כל הדברים, לא הייתי מחזיק מעמד, וזה כנראה היה נכון. ואחר כך אני חזרתי מיד לצ'כיה, וכעבור 3 חודשים כבר התחילה העלייה הגדולה, באפריל 49, מאי 49, ואז הם החליטו לנסוע, אספנו את הכל, והם נסעו לארץ, ואני נשארתי בצ'כיה. ומה למדת בצ'כיה? הנדסת מכונות. ואני כבר צריך לקצר? לא. ובכן, אני נשארתי שם עד סוף 51. שם אז היו בעיות. את סלנסקי, פעיל יהודי, פעיל קומוניסט גדול, תלו. סגרו את הג'וינט, סגרו את הפנסיון שעדיתי גר בו, אז לא היה לי לאיפה לגור ולא הייתה לי כבר סטיפנדיה. אז החלטתי שבסמסטר השביעי, שנה לפני שהייתי צריך לסיים, אני צריך לחזור. ופעלתי כדי לקבל אשרת, זאת אומרת, אשרת כניסה. יציאה מבולגריה מבלי לעבור דרך בולגריה, ישר לישראל, וכך עשיתי, קיחיתי כמה חודשים, נשלח לי הדבר, ונסעתי לארץ, ההורים כבר היו מ-49, מאפריל. איך הם עלו? ברמלה. בבקשה? איך הם עלו? באונייה? באונייה. באונייה. איזה אונייה, אתה זוכר? לא זוכר כבר. ואתה ב-51? אני עליתי ב-51 דצמבר, 25 לדצמבר, עם נגבה, אוניית נגבה,
חיכיתי שבוע בנפולי, וב-25 הגעתי לארץ. ההורים גרו בתנאים בלתי אנושיים, בכל מיני מחסנים קטנים ברמלה, דירות ערביות נטושות. האחיות שלי דווקא ב-48 נסעו לקיבוץ נען, כחצי שנה לפני כן. ולכן הם נשארו ברמלה מפני שההורים היו קרובים לנען וכולי וכולי, ונשארו שם. עד עצם היום הזה, אחותי הקטנה גרה שם, היום הייתי שם, והגדולה התחתנה שם, ואחר כך הקטנה, ולא עברו לכאן, למקום אחר. אני הגעתי ב-25. היית עדיין רווק? הייתי רווק, אבל אשתי, שהכרתי אותה בברקוביץ, והתכתבתי איתה כל השנים האלה. מה שמה? כשאני, אבא, חווה. כשאני ניסיתי לצ'כיה, נתתי לה טבעת, והבטחתי שאני חזר עליה, שזה ייקח כמה שלא ייקח, והיא האמינה לי, מסתבר. וכשחזרתי כעבור חודשיים, שלושה, אנחנו התחתנו, אחרי 3.5 שנים או משהו כזה. אתה זוכר את התאריך? בבקשה? אתה זוכר את התאריך? מתי התחתנו? 20 למרץ, 52. 52. ואז התחלנו לגור שם בתור זוג צעיר על הגג, באיזשהו בית נטוש ערבי, לא נטוש, אבל בעל הבית ברח לרמלה, אבל הייתי משלם לו כל חודש דמי שכירות. על הגג היה חדר אחד, 4x4, ובקצה השני היה כאילו מטבח 2x2, בנוי מלבנים בלי טיח, עם פח למעלה, 5 שנים, דבר שהיום אף אחד לא היה עושה, לא עולה חדש ולא עולה ותיק. ואת הלימודים כבר סיימת. בבקשה? את הלימודים? את הלימודים לא סיימתי, נשאר לי עוד סמסטר וחצי, משהו כזה. כן. ולא יכולתי לציים. מפני שכבר לא היה לי שום אמצעים, ולא היה לי איפה לגור גם. כי סגרו, חיסלו את הג'וינט והכל, וגם הפנסיון וכל זה. עכשיו אני, כשעובר בפראג הרבה פעמים, עובר ברחוב הזה ורואה את הבניין, ונזכר מה שהיה לפני 50 שנה, 60 שנה. רואה חברים מלפני 50, 60 שנה, וחברות. וזה היה לפני שנה או שנתיים, בפעם האחרונה. וגרתי שם 5 שנים ונולדה שם הבת הגדולה שלי. ואני זוכר שלא היה לנו על מה לאכול. מה שמה? מלכה, והקטנה טלי. לא היה לנו על מה לאכול, אז במו ידיי אספתי קרשים ובניתי שולחן. ועליו אכלנו 5 שנים. ושם צילמתי אותה עם הוגה כשהייתה בת שנה. ישובה על השולחן הזה. זה היה על גג, מגודר בקירות, וזה היה הכל. ודווקא היינו מאושרים שם. זה היה 50 מטר מהים. בגבעת עלייה, מי שיודע, מי ששמע על זה. אני לא יודע אם אתם שמעתם על זה. זה למעשה הרוב, עליית הגטו הערבי, הרוב שזנחו הערבים כשברחו. בגבול בת ים כמעט. ובצורה כזאת אנחנו חיינו עם אשתי עד 54-5, ואז החלטתי שאני צריך לסיים, אספתי 1,000 שקל, 1,000 לירות, כי התחלתי לעבוד 3 חודשים אחרי שהגעתי, התחלתי לעבוד בעיריית תל אביב, או קודם בארגז כמה חודשים ואחר כך בעיריית תל אביב, ואשתי עבדה, היות והיא הגיעה ב-49, עבדה בתור אחות. וכך אנחנו למעשה המשכנו עד 54, ו-54 חסכתי 1,000 שקל, 1,000 לירות, והחלטתי שאני צריך לסיים. הייתי נוסע בראשית השבוע לטכניון עם 10 לירות. זה הספיק לי גם לנסיעה וגם לכלכלה, 0.5 לירה ליום כלכלה במנזה של טכניון, וככה עם 10 לירות שהייתי יוצא איתם, הייתי לפעמים מחזיר עוד לירה או 2 בחזרה.
הקולנוע היה חצי לירה גם כן. האוכל היה שם במנזה, גם 45 אגורות. וככה סיימתי את הלימודים ב-56. וחזרתי הביתה, אשתי המשיכה לעבוד. בינתיים המלכה נולדה ב-55. ומיד אחרי זה כבר החלטנו שב-56 החלטנו שאנחנו עוברים לדירה אחרת יותר טובה, מספיק 5 שנים. שוב, דירה ערבית בגבול בת ים, ממש גבול בת ים, על 2 קומות, למעלה הייתה דירה של 3-4 חדרים, אז שם חצי הדירה הייתה פנויה, היינו גרים עם עוד משפחה ביחד כ5 שנים, עד 61, עם שירותים משותפים. הם היו אנשים נחמדים מאוד, מבוגרים, עם מטבח משותף, ושם גדלה מלכה עד גיל 5, ואז עברנו ב-61 לבת ים, לבית שלנו, 2.5 חדר, שבו גרנו לא פחות מ-46 שנה. שדבר שהיום לא רואים את זה. שם גדלו 2 הבנות בחצי חדר, שתם סיימו את הלימודים שלהם, גם התיכון וגם אחר כך. מלכה הלכה לאוניברסיטה, טלי הלכה לאוניברסיטה בתל אביב. ולמעשה, כך הגענו 46 שנה שם, אני עבדתי בעיריית תל אביב, אבל על מנת להשלים את המשכורת, וההכנסה, התחלתי לעבוד כמורה. אחרי 3 שנים התחלתי לעבוד כמורה. בתור מהנדס, מקצועות טכניים, עבדתי במוסד הטכניון ללימודים אקסטרניים בתל אביב, בתור מרצה להנדסה תאורית, לא משנה. ונוסף לזה 10 שנים, אחר כך 10 שנים עבדתי בית הספר להנדסאים באוניברסיטת תל אביב, שוב מקצועות טכניים. בנוסף לזה עבדתי כל השנים גם כן בבתי ספר מקצועיים, כל מיני מקצועות טכניים, אפילו עשיתי הסמכה, כי בטכניון לא דרשו ממני שום מסמך חוץ מסיים בוגר הטכניון, בתיכון כן דרשו, אז הייתי צריך לעשות תעודת הסמכה, הלכתי לאוניברסיטה, למדתי עוד 2 שנים, ועשיתי את ההסמכה, ולימדתי ככה עד שנת 89 או 90, משהו כזה, זאת אומרת מ-56, תעשו חשבון, כמעט כל הזמן, בלי הפסקות, אחרי הצהריים, כמעט כל יום, ואיך אומרים, מי שעובד הרבה אין לו זמן להרוויח. זהו מה שקרה. עכשיו, היה עוד משהו שרציתי לציין, אבל שכחתי כבר, זה לא משנה. אולי תזכר בהמשך. הבנות שלך נשואות, יש נכדים. הבנות התחתנו. מלכה בגיל 21 כבר, היות והיא הלכה להיות עתודאית, בגיל 21 כבר סיימה את הרוקחות בירושלים, והיא הספיקה להתחתן. והיא הספיקה כעבור 50 שנה לדבור את אמא, שהייתה אז בגיל 50, וכעבור שנה ילדה כבר ילד, ילדה, וטלי הקטנה, אחרי תיכון, כמה שנים הייתה בלי אמא כבר בתיכון, כבר בגיל 15-16, אחרי 2 שנים אנחנו, 3 שנים התחתנו עם ארנה, בינתיים היא התגרשה ואחר כך התחתנו, אז היא למעשה 7-8 שנים הייתה עם טלי, היא הסתדרו יפה מאוד, אחר כך טלי התחתנה גם כן, נולדו לה בנים, 2 בנים, יש לי 3 בנות מהגדולה ו2 בנים מהקטנה, וזה כל העושר שלנו למעשה, למען זה אנחנו חיים היום. הם מבקרות אצלי ומבקרים אצלי הנכדים לעתים קרובות מאוד, כל פעם מצלצלים. בני כמה הנכדים? בבקשה? בני כמה הנכדים?
הגדולה היא עוד מעט בת 30 בחודש הבא נדמה לי, נשואה, עשתה תואר ראשון ועכשיו גומרת חשבנאות תואר שני. אז יש לך גם נינים? עדיין לא, זו הזכות שיש לאשתי, יש לה כבר 5, 6, 7 נינים. וטוב, היא התחנתה בגיל 20, אני בגיל 27 או משהו כזה. אז היא הספיקה יותר, וגם הבת שלה התחנתה בגיל 21 או משהו כזה. אז עכשיו, מה שעוד רציתי לציין, יש משהו שאסור לשכוח, מה הייתה הסיבה שיהודי בולגריה נשארו בחיים. כן. אני אפתח, אחרי שאני אסיים עם הבנות, השנייה לומדת, השלישית עכשיו בצבא עושה גם כן איזשהו קורס, שגמרה קורס קודם של עכשיו היא פרמדיקית, כן. בצבא, 3 שנים צריכה להיות, והבנים הם, האחד לומד והשני גם בצבא וכולי וכולי. עכשיו לגבי הסיבות, יש הרבה גרסאות ואני לא רוצה לקחת צד, זה תלוי גם באספקטים פוליטיים שיהודי בולגריה, דרך מה שאתה חווית, את מה שאתה יודע, יהודי בולגריה בהתאם להשקפות שלהם הם לוקחים צד זה או זה, אם הם שמאליים יותר או שמאלנים יותר או ימניים יותר. האמת היא באמצע. בשנת 42-43 נדמה לי, כשאני הייתי במחנות עבודה, פרצו מאומות והרבה מניפסטציה. איך זה בעברית? מחאות? לא. יצאו לרחובות. הפגנות. הפגנות המוניות של בולגרים, אשר בראשם עמדו לא פחות מראשי ארגון הרופאים, ראשי ארגון המורים, ראשי ארגון הסופרים, וכמובן שכל הצד השמאלי של האגף הזה, של המגוון הפוליטי, הקומוניסטים וכל השמאליים והפרוגרסיביים, יותר אנחנו קראנו הם פרוגרסיביים. והם עשו הפגנות מאוד מאוד מרשימות. וב-43, שכבר נחתם, 44, לא, ב-43, שנחתם כבר בין בקר לשגריר הגרמני בסופיה, לבין הממשלה הבולגרית, הסכם על שליחתנו לאושוויץ, ברגע האחרון נכנס ראש הכנסייה הבולגרית, מטרופוליט סטפן, לבוריס המלך, ואמר לו שאם הוא ירשה לשלוח אותנו בכל זאת באמת לאושוויץ, הוא שם את דמו לראשו. עכשיו, זה אתה יודע בדיעבד או שידעתם? בדיעבד, לא יכולנו אז לדעת את הפרטים האלה. אחר כך נתגלו כל הדברים. ידעתם שרוצים לשלוח אתכם אבל לאושוויץ? ידעתם? בהחלט, אחר כך זה התגלה הכל וזה התברר. לא, לא, אבל באותו זמן. באותו זמן לא ידענו כלום. עכשיו, פשוט לא ידענו כלום. פשוט לא שלחו אותנו. ברגע האחרון, ביום האחרון, הכל היה מוכן, האשלונים, הטרנספורטים, הכל. עברו דרך בולגריה כל יהודי יוון. שגמרו שם את חייהם. ידעתם ששולחים אותם למחנה? ראינו וידענו. אנחנו היינו בקבוצת עבודה שם לאורך הדרך, ואלה שהיו שם וראו אותם וזרקו להם לחם ודברים כאלה, ידעו שיהודי יוון הולכים לאבדון. ואיך הרגשתם עם זה? לא יכולנו לעשות כלום, אבל שמענו פה ושם, לא כולם ידעו, לא כולנו ידענו את זה. עכשיו, לכן יש כאלה שטוענים שהמלך הוא אשר הציל אותנו, זה לא כל כך נכון, יכול להיות שהוא דווקא סימפט אותנו, אני חושב שזה גם עלה לו בחיים, מפני שהוא נקרא להיטלר ב-43 באוגוסט, והוא חזר ממנו, מגרמניה,
הוא היה גם כן הבסבורגי, למעשה ממוצא גרמני אוסטרי. חזר כעבור יום או יומיים, נפטר, כנראה שהם עירו לו אותה שם הגרמנים, מפני שהוא לא כל כך תמך בכל הצעדים האנטי-יהודיים אשר דרשה הממשלה הגרמנית. אבל יחד עם זאת, אני שוב אומר, היה סגן יושב ראש הפרלמנט, דימיטר פשף, היה גוי, אבל היה ידיד נפש של יהודים, והוא עשה המון למעננו. והיו ממש תנועות שלמות של מפלגות ואגפים אחרים של הציבוריות הבולגרית שהיו בעדנו. ואתה בפועל, בחיי היום-יום, בעצם חווית את הידידות הזו מהשכנים שלכם. ודאי. כן. אני יכול רק לציין פרט קטן. כשהיינו בגברו ב-44, ציינתי, בקיץ לא הייתה כל כך הרבה עבודה, והבעל הבית היה איש עשיר, היו לו כמה זוגות סוסים, וגם כן למעלה שטחים של יערות. אז הוא שלח את הפועלים, 15 או 20 איש פועלים, לקרות עצים. אז אני אמרתי לאבא, אבא, אני רוצה גם. הוא אמר, אבל זה מסוכן, למעלה היו אפילו זה דובים. אמרתי לה, נשתדר איכשהו. והוא נתן לי לנסוע, נסענו שם, שבועיים היינו שם. בלילה, מפני שבכל זאת היו דובים שם, ביער, הם היו מדליקים מדורה, עוד נקוקו מינותקי. מדורה, אני הייתי על יד המנורה, הם כולם מסביב עם הגרזנים, ככה ישנו, ושמרו עליי, אני הייתי באמצע, שחז וחלילה לא יקרה למשהו. ועוד הרבה דברים אחרים. היינו אסים, מ-42 כבר היינו עם, אני יכול להראות לכם את זה. בהחלט. עם הטלאי הצהוב, זה למעשה אם ראיתם אתמול בטלוויזיה, טלאי וכפתור צהוב. כן. לנו היו כפתורים צהובים, עשוי מפלסטיק. כן. והייתי אומר, היינו אומרים לי, בוא נלך לקולנוע, אמרתי, אסור לי, אחרי 9 כבר אסור לי. עזוב את זה, תקפל את זה, הם היו מחפים עליי, הייתי חבר נאמן איתם, רק יהודי אחד, בין עשרות בולגרים, ביערות למעלה, הייתי יותר בטוח משהו בכל מקום אחר. ככה שבמובן זה עובדה, העובדה שאני מופיע היום, ועברתי את כל זה בכל יהודי בולגריה. זאת אומרת, כל יהודי בולגריה בערך יש להם חוויות דומות. כן. נכון. ככה שזהו, זה החזירו לנו את כל הרהיטים, התנהגו איתנו, ממש כמו ידידי נפש.